בית מבולגן יכול להוציא הרבה נשים בעיקר מדעתן, למרות שהגברים בסך הכל מדחיקים, אל תאמינו להם, לפעמים זה יוצא משליטה, ונדמה שהגרביים המסריחות והמגירות הקאוטיות צוחקות עלינו מכל עבר, ואין מה לעשות חוץ מלאשפז את עצמנו מרצון, אבל עכשיו מתברר שכל זה יכול להיפטר בשיחת טלפון אחת. שני בן יאיש הייתה ביום עבודה של צוות מסדרים באהבה, צילם דימיטרי זוזוליה. נא להכיר צוות מסדרים באהבה ממושב שרונה. הם מגיעים לבתים מבולגנים או לכאלו שזקוקים לעיצוב מחדש, משתלטים על הבית ומבצעים מהפך. זה בעצם התחיל מזה שאני מגיל 0 מסדרת את הברביות, מסדרת את הלגו, מסדרת הכל בקופסאות, אורזת. לאמא שלי אני עזרת במטבח, זה באמת ככה מאוד עזר, ואמרתי שכדאי להעניק את שירותיי לכלל האנשים. זה עושה לנו סדר בחיים. אני חושבת שהם מתחילים בעצם מהסדר של החפצים, אבל הסדר של החפצים עושה לנו סדר נפשי. אם מקבלים ייעוץ היום בגידול ילדים, וייעוץ פיננסי, ובכל דבר יש שם ייעוץ, אז זה גם ייעוץ בסדר, ארגון ועיצוב. למה לא? אני בעצם קודם כל את הכל מוציאה, מפנה. ארון שלם, אני אראה לך בשלב זה מדף אחד בלבד. ממש יוצרת מן הרמה, אחד על השני, ומתחילה לקפל. אחרי שזה מקופל. כשאנשים נכנסים, חוזרים הביתה, אל הבית המסודר, אז את רואה איך נרחב להם הלב, והלב מתרחב, והעיניים נפעות, וואו, כאילו, איפה כל הבלגן, איפה... ואין, זה עושה לנו טוב, זה עושה לנו הרגשה נפלאה. ואם אתם מעוניינים לסדר את הבית לבד, הנה כמה טיפים על פי תורת הפאנג שווי, כיצד ליצור אנרגיות חיוביות. על פי הפאנג שווי, יש איזו דוגמה קלאסית, בדיוק כאן התמונה, מה לא כדאי לשים בבית. אז באמת רואים אישה שהיא עם כתפיים מאוד רחבות, והיא סוחבת כאילו את כל המעמסה של כל העולם על הכתפיים שלה. לא כדאי כאלה דברים, כדאי כן להכניס צמחים, תמונות שמחות, אווירה נעימה. את מסדרת כל כך הרבה בתים, נשאר לך זמן לסדר את הבית שלך? תתפלאי, אבל כן. זה בשעות הקטנות של הלילה, יש זמן גם לזה. הבית תמיד טיפ-טופ. לגמרי, לגמרי. סוג של בחורפנות.